אוקיי, אז זה ההמשך עכשיו של ההקלטה של, אוי, ההקלטה, אנחנו ב-11 בפברואר, וזה ההמשך, הסוף של ההקלטה שבטעות נעצרה. אוקיי, יפה. אז אנחנו, כן, אנחנו נתוקף. אז בואו נעשה, בואו נראה, אנחנו נעשה עכשיו, כי אין לנו את הזמן, עכשיו אנחנו נטמיע משהו חיובי שקשור לסיפור הזה של ההטמעה החיובית. כן, המשפט הזה. בואו נראה, רק רגע. סליחה, אני קבלתי שרציתי לעשות שיתוף מסך, ובטעות לחצתי על ההקלטה. וואה, התמונה שלי השתפשה לגמרי. וואה. חכו נבד, הנה, הנה. הנה, בסדר. אוקיי. אנחנו נחפש את האיבר. צד ימין, לא. אז השמאל, פה לגוף אמצעי. כן, עד 5, כן, עד 3, לא, 4, כן, לב. זה מעניין. בואו נראה מה. יש לנו פה 20, עד 10, כן, עד 5, כן, עד 3, לא, 4. שריר הלב, לא מפתיע בך שזה יצא. תכף נסביר לכם. גם למה, סליחה. אנחנו בחיובי, בודקת. יש לנו פה עד 38. שלושה מלבנים, ימין, לא. מספר 4, לא, אז זה מספר 5. אוקיי, הראשון משמאל. בואו נבדוק. איזה מהם? עד 35, כן. עד 33, לא. עד 34, לא, אז זה 35. איזה יופי. הנה, אני מגדילה את זה. תראו מה קיבלנו. בהקשר, זה התמאה שקשורה למנטרה שלנו. בהירות מחשבתית, שלוות נפש, יכולת להרפות. אוקיי? בואו נתופף. אני מסירה אתכם. שריר הלב קשור בעבודה. אוקיי, קודם כל לב, בואו נתחיל בלב. לב, אני אומרת, זה הופך להיות משהו שהוא בלב שלנו. מה שבלב שלנו זה משהו שהוא חשוב, נכון? זה ברור. עכשיו, הלב גם, יש לו, אנחנו נלך עם הלב, אז יש לו גם שדה אלקטרומגנטי גדול בהרבה, נדמה לי פי מן, מאשר השדה האלקטרומגנטי של המוח. זאת אומרת שכדי שאני אטמיע משהו, עדיף לי לבוא, אני מדברת, אני במחשבה, אני חושבת, אוקיי? מפה אני חושבת ואומרת, וואו, אנחנו נעדד את המנטרה, אבל הלב שלי עוזר לזה, כי אם הלב שלי מחובר לסיפור הזה, אני אעשה את זה יותר בקלות, אוקיי? ועכשיו שריר הלב, נהיה ספציפי עם שריר הלב, שריר הלב הוא קשור בעבודה. אז זה כאילו, אין פה כאילו, כאילו זה לא עבודה קשה, אוקיי? אז זה חלק... הוא בעצם כאילו זה הופך להיות חלק מהשגרה שלי, השריר הלב שלי, שהוא עובד בשבילנו ומזרים דם ועושה את כל מה שצריך, אז יחד עם זה הוא יטמיע לנו גם בכל תא בגוף, הוא יטמיע לנו את המסר החדש. תראו איזה מקסים זה, בואו נתופף מתחת לכתפיים. בהירות מחשבתית של בת נפש, יכולת להרפות בשריר הלב, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועבור. בואו ניקח לגימת מים. ואם מישהו רוצה, מישהו רוצה שיתוף אחרון להיומך. לא שואלים כל כך הרבה, אבל מה שהיה, מישהו... אני הייתי רוצה לשתף. יאללה, שולמית. אני פעם ראשונה. בבקשה, שימי תמונה, בוא נראה אותך, זה נורא מעליב, כשמדברים בקובייה. אחרי, אחרי, אחרי. שולמית, את יכולה לפתוח את... לא ממש, לא, אני מתנצלת, עכשיו, כרגע לא. הכל בסדר, לא צריך, דברי. זו פעם ראשונה, ואני רוצה להגיד שכשהגעת ל... זה היה... לא תדר, לסקפטיות, קודם כל, אני לפני שזה יצא לך, זה יצא לי בראש, סקפטיות,
עכשיו אני, המטרה שלי הייתה, מה שאני רוצה להגיע, זה היה משהו בקשר לזוגיות, ואני היום עם מיגרנה, וכאבי צוואר איומים, ויצא לך בדיוק חוליית הצוואר, ואני רוצה להגיד שאחרי שעבדת על זה, משהו השתחרר לי שם, והייתה לי הקלה ממש משמעותית, פשוט נדמתי, כאילו שזה כביכול ממש קלה בול, למה שאני חשה, אבל בסדר, זה תודה אחת סך הכל. תודה. אבל ממש מדהים. יפה, ואת מרגישה יותר טוב, רק רגע שולמית, ואת מרגישה יותר טוב פיזית? קצת יותר טוב, עוד לא לגמרי, אבל כן, אני מרגישה. קצת יותר טוב זה הרבה מאוד, להיכנס עם... כן, כן, לא, אני מרגישה הקלה, כן. יופי, יופי, תודה רבה, תתמידי איתה, תתמידי איתה. כן, כן, תודה. אוקיי, אז אנחנו נסיים פה, יקרים? בואו, אנחנו נסיים פה בטוב, אנחנו נסיים פה עם כוונה ברורה, גם על המשפט הזה ועל כל דבר בחיים שאנחנו מזהים את התבנית החסרה, וליצור שם משהו שהוא הטוב ביותר וללכת על זה. בסדר? אפשר שאלה? אפשר שאלה, כן. האם ניתן לעבוד על שני נושאים במקביל, אם אני רוצה לשלב שני משפטים כאלה? בוודאי. אנחנו עבדנו פשוט היום על נושא אחד, אבל... כל הנושאים באירועים, זאת אומרת, אנחנו רוצים לשנות גישה לחיים. אם על כל דבר שאני מתחילה לשים לב אליו עכשיו, אני פשוט הופכת אותו ממינוס לפלוס, משלילי לחיובי, אני משנה את התוצאות שלי בחיים, את המערכות יחסים שלי, את התוצאות שלי בכל תחום. זה ברור לי שהשיטה פועלת על כל דבר, אבל השאלה אם אנחנו מתמקדים, נניח, שבוע על נושא אחד, שבוע על נושא אחר, אפשר, או... כל אחד יכול, יש כאלה שירצו לעבוד, אומרים רגע, עכשיו אני שמה לב, על כל דבר אני לא מוכנה להיות שם, יש כאלה שיגידו, אני אטמיע את זה, ואחר כך אני אלך הלאה, הכל בסדר, כל אחד שיעבוד כמו שנוח לו. בסדר? יופי, אז תודה רבה. איריס, אפשר להגיד? בטח. אז התלבטתי, אבל זה פשוט כאילו כל כך ברור לי עכשיו שיש שינוי, הגעתי כאילו ממש, אני כזה מתוננת ומשתעלת ודומת כל השבת, וכאילו ותוך כדי גם בשחרורים הרגשתי שמשהו בגרון כזה כאילו משתחרר לי, ואני מרגישה כאילו עם הרבה יותר מרווח נשימה כרגע. לא יודעת, כאילו כתבתי הרבה דברים וכאילו את המספרים, אז לא יודעת בדיוק כל אחד, אבל חד משמעית יש ירידה, אז תודה. יפה, איזה יופי. המטרה שלנו שהכל פה יהיה פרקטי, אוקיי? לא רק שנצא עם רעיונות, אלא באמת צורה. עם צורה של משהו שאנחנו יכולים לעבוד איתו. כותבת אסתר, זה מדהים, רק רגע, רק רגע, אני אקריא לכם. לבת שלי יש בעיה בברך שמאל, ואצלי הלב עם בעיה. אוקיי, יופי. יופי. תודה רבה. תודה רבה לכם ולילה טוב. תודה רבה לך, את נהדרת. תודה, יקרה. לילה מצוין. תודה, תודה. תודה רבה. תודה רבה. אירי, סליחה, רציתי להגיד לך שצבע כחול מאוד הולם אותך. תמשיכי בכחול. תודה רבה. נכון, ואת נראית נהדר, אירי. תודה רבה. לילה טוב.